הגענו לפינה האהובה עליי. וואי, סליחה, הכי אהובה בעולם מרוב התרגשות. וכאן איתנו בתל קטי, שתעביר לנו אותה, שעשועון. היי חברים, מה קורה? היי היי. אני מתרגש, אתם מוכנים? בא לי כבר לקבל פרס. כן, אתמול הייתי בלחץ, עכשיו אני... שוורת לך? אז בלי פדיחות, תלחמו כמו שצריך. אוקיי, אז השאלה הראשונה, אנחנו ניתן לליטל, כי ladies first, אוקיי? ואני גם גדולה יותר, כבוד. אוקיי, אז השאלה היא כזאת. מי השתתפה בהכי הרבה תוכניות ריאליטי? אוקיי. לי גרינר, אדל פפסלוב, או אנה אהרונוב? טאם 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 טאם. וואו, לי גרינר. לא. אדל, אדל. אדל. כי הייתה בעיד. אדל? מה התשובה שלך? תחליטי עכשיו. אני יכולה להחליט? מה, לא, היא כבר עשתה. האמת שאמרתי לי גרינר. לי גרינר, אז מדוגמה. זאת אדל. נצלת, זה לא יקרה. אז נכון זאת אדל? כן. אז נכון זאת אדל, והייתה בארבע. היא הייתה בעיד גרלס ב... מרוץ המיליון, האח הגדול והיחידה. יו. היא מקצוענית, היא נוכחת. כן. אוקיי, יריב. יריב. סליחה, יריב, אוהבים אותך מרחוק. נאוה בוקר, עכשיו שמככבת לנו בהישרדות. הייתה חברת כנסת בכנסת ה... 19, 20 או 21. מה זה השאלות האלה? זה לא שאלה על ריאליטי. זה שאלה על המשתתפים שלנו, אתה צריך להכיר אותם הכי טוב שיש. רגע, שוב, מה המספרים? 19, 20 או 21. אני אגיד 20. ו... הופה! הופה! ניחוש פרוע. אוקיי, ליטל, נכון או לא נכון? אוקיי. האם אילנה אביטל שרה את השיר בוא אל החגיגה? את יכולה לשיר לי אותו? נחסוך את זה מהאנשים. את רוצה אולי לשמוע אותה שרה את זה? אנחנו נחסוך את זה מהאנשים. כן, היא שרה את זה. היא שרה, ואת... יאיי! הופה, הופה. אין לי איזה שיר פה. אנחנו לא נשיר, אנחנו לא רוצים לשמוע אותי שרה, זה לא נעים לאף אחד. אוקיי, אריק, איזה כוכבת הישרדות השתתפה בקלטת הילדים? דיג דיג דוג, 3-4 לעבודה. מה? איל, אלינה, לוי, אלה, אילון, או עדי, ביטי. אומייגאד. תחשוב, תחשוב, אתה... דיג דיג דוג שלא שובה עבודה. לא, כאילו אני... וואו, דיג דיג דוג זה כשאני הייתי קטן. בסדר, אבל... לא, בטח חידושים, אתה יודע. שהייתה קטנה. אז... אז אני יודעת. מי, מי, מי? קדימה. יו, רגע, אלינה, אלה, או עדי? נו, זה קל. מה? אלי... אחת, שתיים, תשובה. אלינה. לא, עדי. עדי ביטי. היא זמרת, נו. אבל אני לא יודע, היא קטנה ממני ב-200 שנה, ואני זוכר דק דק דוק שאני הייתי. אתם אולי 3 שנים וכמה דוד. ככה, היא התחילה את הקריירה שלה. זהו, הייתה לי תחושה. קטנות ילדים. טוב, מה אני אגיד לכם? אוקיי, ליטל. כן. מי ממשתתפות חתונה מבת ראשון? יש עסק לבגדי ים. דנית, מור או רוני? רוני. טוב, נו, כולם דיברו על בגד ים שלה גם. את צודקת, לא פייר לי. אריק, יש לך סיכוי כאילו להגיע ל... להשוות. להשוות, לזה. מי ממשתתפי חתונה מבת ראשון יזיל דמעה לצפייה בסרט 7 נשמות של וויל סמית? נועם, אריק או מאור? את מי הסרט הזה מרגש? נועם, אריק... או מאור. את מי זה ירגש? איזה סרט שוב? תחשוב, אתה מכיר אותם. 7 נשמות של וויל סמית. נועם, אריק או... מאור. קדימה. שלוש. אני לא יודעת. שתיים. לא, זה לא נועם. נועם תמיד צוחק. ואריק... תשובה, תשובה. מאור. מאור? את חושבת שנועם, לא? ואתה... נועם? נועם? אני לא מאמין. אכן זה נועם! יואו, ידעתי שזה נועם! נועם כל הזמן צוחק. מה, אבל לא ראית איך הוא התרגש בחתונה? אני לא מאמין שהפסדתי. יש, אתמול הפסדתי. למה את צועקת? סליחה, אני מתרגשת. ויש לך פרס שאני רגע אעביר לך אותו. אני... זה שביר. הוא לא שביר, פשוט פחות בא לי לזרוק עלייך אותו. את מוזמנת לפתוח ובאמת להציג לאריק את מה הוא הפסיד. אני ממש מקנה, אני רציתי לזכות היום. אוקיי. אני לא מאמין לך. מה זה? זה סליים! זה סליים! די! זה סליים! אני מה אני עושה? זה הדבר הכי הכי מבוקש בעולם הזה. אבל אני מהדור של פעם כבר, ייי! את יכולה... אריק, אני אתן לך להתחלק איתי. שתדעי שהרבה מפורסמים פתחו מזה קריירה. מסליים? כן, נשמה, את יודעת כמה יוטיובריות יש שעושות סליים? נכון. הולכת את זה, אולי תפרצי בקריירת סליים, את יוטיוברי. את רוצה שנפתח ערוץ יוטיוב על סליים? לא, אוי. אנחנו נכין סליים עם נאצ'נאצים. תושן עם כפפות. תודה רבה, תודה. בכיף, בכיף. זה הרבה יותר שווה מטרה של אתמול, תודה. היה כיף להיות פה איתכם. תתכוננו למחר גם, לא כיף להפסיד, אבל היה לי כיף. מחר תציל את הכבוד שלך, בבקשה, אדוני. תודה רבה. תודה רבה, בטל. תחנת השידור הוויזואלית של בית הספר לתקשורת. שידורי קול אחר. להתחבר מזווית אחרת.